ולוג מצ היום 11 ואחרון. אתם קולטים שאנחנו בוולוג האחרון של פסח? אני מרגישה שאני תמיד אומרת את זה כשאני מסיימת ולוג מצה או ולוג מס, אבל איך הזמן טס? ולוג מצה 2022, להתראות, ויאללה, לעבר ולוג מצה 2023 שיהיה בעוד שנה. אני לא אשקר לכם, היה לי טיפה קשה לקראת הסוף, למרות שכן לקחתי מנוחה בימי שישי שבת, לא כמו ולוג מצה של 2021, שהיה ממש ליטרלי כל יום, 16 ולוגים, הפעם יצא 11, אבל עדיין זה הרבה, כבר נגמרו לי הרעיונות מה לעשות ביום יום. אבל תכלס רוב הזמן אני די התרגלתי לזה, וזה היה לי פשוט וקל, טוב, לא קל. בוא נגיד, האתגר הזה הלך לי בטוב, והצלחתי אותו, אני לא מאמינה. אני כל כך שמחה שאני מצליחה את האתגרים האלה של ולוג כל יום. אני כן מאוד גאה בעצמי שהחלטתי לקחת הפסקה בימי שישי שבת. זה עשה לי כל כך טוב. זה פשוט נתן לי אנרגיות, זה נתן לי זמן פשוט להיות בן אדם, ואתם יודעים, לנוח, כי כל אחד חייב לנוח. במיוחד בסופש, כשיש הזדמנות אז למה לא? אני חושבת שאם לא הייתי לוקחת הפסקה בסופשים, אני כנראה הייתי קורסת. כי כל יום, אתם יודעים, קמתי מוקדם בבוקר, ערכתי את הוולוג, הכנתי טאמבנייל, העליתי את הוולוג, כזה רוטינה כזאת שצריך, אתם יודעים, מהירות, זה עניינים, כל הזמן להיות, הכל בסדר, to do bomb. קיצר, אני לא מאמינה שזה נגמר. לא מאמין שזה נגמר, חשבתי שזה לתמיד. סתם, אני צוחקת. למזלנו זה לא לתמיד, אחרת אני מזמן הייתי נשרפת מיוטיוב. תגידו לי מה חשבתם על הוולוג מצה, אהבתם, לא אהבתם? אני אשמח לשיפור שימור בשביל שנה הבאה, שזה עוד מלא זמן. אם אתם נהנתם מהוולוג מצה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי ליהנות מעוד וולוגים שלי. אני אשמח שתפרגנו בלייק לוולוגים שלי, כי זה בעצם תומך בי ועוזר ליוטיוב לקדם את הוולוגים שלי. אין לי כוח לפזמון הזה כבר, זה... חייב להגיד את הפזמון הזה, זה כאילו חלק מזה. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו איזה יום מהוולוג מצה הכי אהבתם. זה ממש מעניין אותי וחשוב לי לדעת, באמת. זה הרמז למה שאני הולכת לעשות עכשיו, לסדר את כל הבגדים בארון שלי, שהוא נראה פשוט קטסטרופה. אימאלה ואבאלה, אתם לא רוצים לראות, אתם יודעים מה? הנה בבקשה. מפתיע אתכם? לא. מפתיע אותי? ברור שלא. ככה הארון שלי במשך נראה לי יותר מחודש. אם אני רוצה בגד, אני פשוט ככה מסתכלת, מושכת וביי. לא טוב מיכל. אל תלמדו ממני, תהיו מסודרים. אני מרגישה שזה כבר נהיה ממש פזמון חוזר. אז כמו שסיפרתי לכם שבא לי להיות יותר מינימליסטית, בא לי לעבור תהליך של מינימליסטיות בכל דבר חומרי שיש לי בבית. כמו שראיתם בוולוגים הקודמים שעשיתי בוולוג מצה, אני אשים לכם קישורים אם לא ראיתם, שהעפתי מלא מוצרי איפור וטיפוח, והבאתי אותם לאנשים, תרמתי. אותו דבר לגבי בגדים, כי מרגיש לי משום מה שיש לי יותר מדי בגדים, וכמו שאמרתי לכם כבר, את רובם אני לא לובשת. אני חושבת שאני אלבש אותם, אני לא לובשת אותם. אני שומרת אותם לתקופה שאולי יום אחד זה יעלה עליי שוב, כי רוב הבגדים כבר לא עולים עליי, כי עליתי במידות. אתם יודעים, בן אדם משתנה, גדל, קטן, במקרה שלי זה גדל הרבה. וכאילו, אני שומרת אותם כבר מלא זמן, ואני רואה שהם לא עולים עליי בקצב הזה, וכנראה שגם לא בזמן הקרוב, וזה סתם תופס מקום. זה גם עושה לי בלגן בראש, כמו שאמרתי לכם, גם ליטרלי בעיניים. כאילו, איך אני עושה את הבלגן הזה כל כך מהר? זה נראה לי בגלל שאני לא צריכה את כל הבגדים האלה. והבגדים שלי במצב מעולה, כי אני באמת שומרת טוב על הבגדים שלי, הם לא קרועים או משהו כזה. שמתי לב שאני בן אדם שלובש את אותם בגדים רוב הזמן. מן הסתם אני מחבסת, זה לא שאני לובשת את אותו בגד כל יום ולא מחבסת אותו, בואו. יש לי איזה שני ג'ינסים שהם הכי אהובים עליי, וכל השאר יכולים לקפוץ לי עד מחר. כאילו שג'ינסים יכולים לקפוץ. או יותר נכון, רוב הג'ינסים כבר לא עולים עליי, אז כאילו למה לשמור אותם? וגם אני חייבת כבר להחליף לבגדי קיץ. החורף כבר לא כאן. זהו, חם לי. אני כבר עם קצר, עכשיו אני עם המרץ שלי. זה קרינג' עם בני הכלב. אם אתם רוצים לרכוש אותו, אז קישור בתיבת מידע למטה. אני כן עדיין לובשת מכנסיים ארוכים מחממים, כי לפעמים קר לי, לפעמים חם לי, כי עכשיו אביב, תכלס. אז בואו נסדר ביחד את הארון. תסדרו גם אתם את שלכם, ואתם כבר מכירים את הנוהל, אני פשוט מוציאה את כל הבגדים מהארון. אלו כל הבגדי חורף שלי. בואו נעשה כאן סדר בחדר. ממש חרוז. שתבינו שמרוב שזה היה תקוע בפנים, יש כאן בגדים שלא לבשתי אותם, ודווקא הם סבבה איתי. פשוט לא ראיתי אותם, כי הם היו ממש
בפנים. גם הרבה מהבגדים כאן הם לא הסטייל שלי, כמו שאתם יודעים, הסטייל שלי משתנה. אני בגיל כזה שאני מתבגרת, אני כבר בת 27, כבר לא בת 22. וואי, אם אתם מסתכלים על סרטונים ישנים שלי, אתם יכולים לראות ממש כמה שהסטייל שלי השתנה. היום אני מסתכלת על זה ואני אומרת, איך, מה לבשתי? למה חשבתי שזה מתאים לי? אבל בסדר, כל אחד והטעם שלו. אני לא יכולה לרדת על מיכל שהיה לה פעם טעם אחר. זאת מי שהיא הייתה. אומייגאד. זה כל מה שהיה בתוך הארון הזה, בשתי המגירות האלו. אז אני אתחיל למיין את זה לשומרת ולא שומרת. שיהיה לי בהצלחה. בוא נבדוק כמה זמן לוקח לי לעשות את כל זה. התחלתי בערך בשעה 3 נראה לי. עכשיו עוד שנייה 4. כאן זאת הערימת בגדים שאני הולכת לשמור לעצמי, וכאן זאת הערימת בגדים שאני לא הולכת לשמור לעצמי. הערימות די זהות, אולי זה טיפ טיפה יותר, אבל סך הכל אותו דבר, כל הכבוד לי. טוב, עברנו לארון השני, יש בו גם מלא בגדים שליטרלי לא נגעתי בהם, או שאני כן צריכה לגעת בהם. יאללה, בוא נמשיך. כאן פחות הצלחתי. האתגר הזה קצת קשה לי, כי אני לא יודעת להחליט. אני כאילו אומרת, לא, אני אלבש את זה מתי שוב. ושוב אני נכנסת לסרט הזה של אולי זה יעלה עליי בעוד איזה כמה חודשים. אולי אני כן אלבש את זה לאיזה אירוע. אין, אני צריכה שמישהו יהיה לידי ויצעק עליי, לא, מיכל, תפסיקי, תעיפי את זה. כאן זאת הערימה של הבגדים שאני הולכת לשמור, וכאן זאת הערימה של הבגדים שאני לא הולכת לשמור. אני ממש רוצה שבסופו של דבר לא יהיה לי את אותו ג'ינס כמה פעמים, כי יש כאן ג'ינסים שהם ממש דומים אחד לשני, רק עם שינוי אחד קטנטן שחלק יכולים לשים לב, חלק לא. אבל כאילו אני אומרת, לא, אבל השינוי הזה קריטי, למרות שאני יודעת שהוא לא קריטי, אבל בראש שלי זה קריטי. אני קצת כועסת על עצמי, אני מרגישה ששמרתי יותר מדי ג'ינסים. אני חושבת שבהמשך, ככל שאני אמשיך את התהליך של המינימליזם, אז אני יותר אתקדם ואצליח יותר ככה לשלוט על עצמי. עברנו לחלק הזה בארון. יש כאן כל מיני ג'קטים. האמת שגם כאן היה לי מאוד קשה, אז לא נפטרתי מהרבה דברים. יש כאן 4 ג'קטים, ואת כל זה השארתי, זה הצד של ניקיטה כבר. בינתיים יש כאן לא מעט פריטים שהיה לי קשה להיפרד מהם, אבל שחררתי. זה המפתח, לשחרר, להבין שזה לא זה. וואי, זה נשמע כאילו איזה זוגיות או משהו כזה. טוב, עכשיו אני אעשה הרמה ענקית של כל הבגדים שאני לא הולכת לשמור. אני גאה בעצמי שהצלחתי להיפרד מכל כך הרבה בגדים. שנייה. אימא, לב, אל תאותי. שלום, לבלוק. תראה איזה בלגן עשיתי. וואה, כן, זה בטח קשה לעבור בין כל הבגדים. אני לא אתפלא אם עשית את זה כל היום. כן. אשכרה. כן. ולא סיימת, נכון? לא. אבל אל תדאג, נשאר לי רק לקפל הכל. זהו. הערימה מושלמת בערך, כי אני מקפלת על הפנים. סך הכל 35 פריטים, שוואלה זה אש על הגולש, נכון? כן. בנימה קצת יותר רצינית, האמת היא שהעדיפות שלי להביא את כל הבגדים שכאן, קודם כל הפליטים מאוקראינה, כמו שאתם יודעים הם עכשיו תחת מלחמה, והרבה מהם ברחו לארץ, וחברה מאוד טובה שלי מהצבא, שהיא במקור מאוקראינה, אז היא פנתה אליי ממש לאחרונה, והיא סיפרה לי שהחברה הכי טובה שלה הייתה צריכה לעשות עליית חירום לארץ, לישראל, והיא ממש ברחה עם תיק גב אחד, ועם תינוקת בתשעה חודשים, ובקושי יש לה דברים. אז חברה שלי שאלה אותי ואת כל החברות האחרות מהצבא אם יש לנו איזה דברים להביא לה לתינוקת או לעצמה, כי זאת בחורה שהיא בגילי. וישר אמרתי לה, תשמעי אחותי, יש לי כאילו בגדים. וגם שאלתי אותה מה המידות שלה, וראיתי שזה בול המידות שלי, של מה שעלה עליי פעם, ככה שזה מעולה. אני הולכת להביא לה את זה, ומה שהיא לא תרצה אני פשוט אביא לאנשים אחרים. וואלה, לא חסר אנשים שאפשר להביא להם בגדים. אז באמת, אם יש לכם דברים שאתם לא צריכים ואתם יכולים לתרום אותם,
אותם לפליטים מאוקראינה. אני יודעת שיש כל מיני נקודות איסוף ברחבי הארץ שתורמים להם. אגב, אני רוצה לפרגן בענק לניקה קוסוב, היא גם יוטיוברית, אני אשים לכם קישור של הערוץ שלה. היא גם לא מזמן תרמה מלא דברים לפליטים מאוקראינה, ותקשיבי, את באמת נותנת כל כך הרבה השראה. כאן יש לי את כל הבגדי קיץ שלי שאני צריכה ממש עכשיו להכניס אותם לארון. השעה כבר עוד שנייה 10 בלילה, שזה אומר ששבע שעות לקח לי כל התהליך הזה, ואני גמורה מעייפות. סיימתי לקפל הכל ולהעביר הכל. וואו, איזה הבדל. הבגדי חורף תופסים מלא מקום, פתאום בגדי קיץ, בום, זה נראה הרבה פחות. איך ניקיטה מקפל כזה יפה? ואיך אני לא? אז כאן המכנסיים, וכאן החולצות. אני מקנה בניקיטה שיודע לקפל ככה, באמת. וכל הג'קטים של החורף הוצאתי. השארתי רק את הג'קטים של הקיץ, שהם יותר קצרים וכלילים כאלה. וואי, עכשיו זה נראה כל כך מסודר. וכמו שאתם רואים, זה הרבה פחות מהחורף. מה שכן, אני עדיין אצטרך לעשות גם סדר בבגדי קיץ שלי, כי אותו סיפור כמו הבגדי חורף, איזה כיף, נעשה את זה מתישהו. לא היום, אני לא בנויה לזה עכשיו. וכאן סידרתי את הארון גם. ג'ינסים וסתם מכנסיים, כל מיני בגדי ספורט, כל מיני בגדים אקראיים, וכאן פשוט יש את הבגדי ים. וזרזתי את כל הבגדי חורף, ועכשיו אנחנו נכניס את זה לתוך המחסן. טוב, אז הטיפ הניקיון האחרון של ולוג מצא שייך לאור לוי, והיא רשמה: תצלמו את עצמכם בהילוך מהיר, מסדרים ומנקים, זה נותן מלא מוטיבציה להמשיך לנקות, ובסוף כשאתם רואים את הסרטון אתם מרגישים טוב עם עצמכם. זה טיפ שאני אישית משתמשת בו, כמו שאתם רואים. גם אם אתם לא יוטיוברים, אתם יכולים כזה סתם לצלם לעצמכם או לשלוח לחברים, זה ממש נחמד אחרי זה לצפות בזה. זה גם מספק כזה לראות איך הכל פתאום מבלגן הופך למסודר בשניות. אנחנו לבשים לבן. נכון. שמתם לב? זה לכבוד הסיום, זה חגיגי. וכאן חברים נגמר הוולוג לא. וכאן חברים נגמר הוולוג מצא. מה הוא בא להגיד וולוג מס? איך ידעת? שמעתי. מקווה, אתה בהחלט לא, מקווה. לא, רציתי להגיד מקווים, אבל אחר כך אמרתי אני אגיד מקווה, ואז אמרתי מקווה. בקיצר, מקווים שנהנתם. שיהיה לכם יום נפלא. ואל תשכחו. ואל תשכחו לכם. לחייך. ביי יוש! הלילה זה, הלילה זה, הוא